אדוני, הכל בסדר? אדוני. אדוני, בסדר? הלו. שמישהו יזמין אמבולנס. בישראל, כשאתה נופל ברחוב, תמיד יש מי שיעזור. אתה שומע אותה? אבל מי יעזור להורים שלנו, כשהם נופלים לבד בבית? מר לוי, זאת יעל ממוקד המצוקה של יד שרה. קיבלנו מהחיישן התראה על נפילה. הודענו לצוותי הצלה, הם בדרך אליך. חיישן המצוקה החדש של יד שרה מזהה נפילה ומודיע ישירות למוקד החירום שלנו ולקרוב משפחה. מוקד החירום של יד שרה. אנחנו כאן, בשבילכם.